זה נרתיק קטן לסקיות ניילון לאיסוף אחרי הכלבים. הוא מחובר לי לרצועה של הכלב שלי. אין לנרתיק הזה משקל, זה הכל מסקיות. כל הפרויקט הזה הוא מחזור, ויש בפנים מקום לשתי סקיות ניילון לטיול עם הכלב. עכשיו אני אראה לכם איך סורגים את הנרתיק הקטן הזה. הכנתי לעצמי כדור מסקיות ניילון. זה החוט שאני הולכת לסרוג איתו, חוט סקיות ניילון, כדי לראות איך מכינים כדור של סקיות ניילון. אתם מוזמנים להיכנס לאתר של קרושי סקול דרך הכפתור שנמצא בערוץ, ותוכלו להתחיל לסרוג. אני משתמשת במסרגה מספר 10, ואני מתחילה בקשר ראשון להעלות אותו על הלולאה כרגיל, מניחה את החוט הקצר לפני החוט הארוך, מכניסה פנימה את האצבעות ומושכת החוצה לולאה. חשוב מאוד לא למתוח יותר מדי את הלולאות, כדי שהמסרגה תוכל להיכנס אליהם שוב ושוב, ושלא ייקרה חוט מהמשיכה. תשתדלו כמה שיותר רופף, יהיה לכם יותר קל. אני מתחילה ב-10 עיני שרשרת. סרגתי 10 עיני שרשרת. מה שאני אעשה עכשיו, לאורך עיני השרשרת, אני אסרוג תפר של חצי עמוד. אני נכנסת לתוך הלולאה הראשונה, לתוך העין הראשונה, מושכת החוצה חוט ניילון, מרימה שיהיה לי מקום לעבור עם המסרגה, ומסיימת חצי עמוד ראשון. נכנסת לעין הבאה. סך הכל צריכים להיות לכם 9 תפרים של חצי עמוד בסוף עיני השרשרת. סרגתי 9 תפרים של חצי עמוד. עכשיו, בהתחלה של עיני השרשרת, איפה שנמצא הקצה, אני סורגת לאותו המקום עוד 2 תפרים של חצי עמוד. אז זה חצי עמוד נוסף ועוד אחד באותו המקום. עכשיו עוברים לסרוג על הצד הנקדי של עיני השרשרת, ולאורך כל הדרך חזרה אני אסרוג 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 חצי עמוד, ופה בפינה בעצם זה יהיה 9, כי אני אסרוג 2 לאותו הראש, יהיה לי 3 בסוף עם הראשון שהתחלתי. לא אמרתי קודם, סך הכל חתכתי 5 שקיות מהסופר, ואני מאמינה שזה יספיק לי לפרויקט של הנרתיק הקטן הזה. אני סורגת גם מעל החתיכה של הניילון שהיא כביכול קצה החוט. נכנסת מהצד השני של עיני השרשרת וסורגת. תסרגו עד סוף השורה וניפגש בסוף. הגעתי לקצה שבו אני סורגת לאותו הראש 2 תפרים של חצי עמוד, ואני מחברת לראש הראשון ועין שטוחה. קיבלתי מין אליפסה כזו. זה למעשה יהיה הצד של הנרתיק. ועכשיו ממשיכים לסרוג בצורה סיבובית בשביל ליצור את הגובה של הנרתיק. בלי להוסיף, בלי להחסיר, חצי עמוד בודד לאורך של 2 סיבובים. אז התחלתי פה,
יצרתי עין שטוחה, אני נכנסת באותו מקום, סורגת חצי עמוד וממשיכה לסרוג חצי עמוד לאורך כל הסיבוב. כשאתם מסיימים את הסיבוב הראשון, תמשיכו ברצף לסרוג את הסיבוב השני, בלי לעלות עין שרשרת. בסוף הסיבוב השני כבר צריכה להיות לכם מין תיבה קטנה כזו, סירה, שזה למעשה חצי מהנרתיק. בסיבוב השלישי, מה שעושים, סורגים את הפתח. אני סורגת חצי עמוד בתחילת הסיבוב השלישי. ועכשיו אני אחליט מה גודל הפתח שאני רוצה. אם אני רוצה שיהיה לי פתח משהו כמו כזה גודל, אז אני סופרת מעל כמה תפרים קפצתי כדי להגיע לגודל הפתח הזה. יש כאן שלושה ראשים של חצי עמוד. אז קודם כל אני צריכה לסרוג פה עוד חצי עמוד בשביל להגיע למרכז הפתח. ועכשיו במקום שלושת הראשים האלה שאני הולכת לדלג מעליהם, אני סורגת שלוש עיני שרשרת. אחד, שתיים, שלוש. מדלגת מעל אחת, שתיים, שלוש עיני שרשרת, וסורגת ברביעי חצי עמוד. עכשיו אני ממשיכה לאורך כל הסיבוב השלישי לסרוג חצי עמוד, עד שאני חוזרת לפתח שיצרתי, ועל שרשרת העיניים אני אסרוג שלושה תפרים של חצי עמוד. וככה נסיים את הפתח. אני מתקרבת אל הפתח שיצרתי עם שלוש עיני שרשרת, אני סורגת חצי עמוד אחד, והגעתי לפתח. על שרשרת העיניים הזו אני סורגת שלושה תפרים של חצי עמוד. אז זה אחד, פשוט נכנסת מתחת לשרשרת ומושכת חוט במקום להיכנס בתוך תפר. זה שתיים, והשלישי. עכשיו למעשה אני כבר נמצאת במהלך של הסיבוב הרביעי. תסיימו את הסיבוב הרביעי, תסרגו גם את החמישי, ואני אראה לכם איך סוגרים את הצד השני של הנרתיק. הגעתי לסוף הסיבוב החמישי, הנרתיק נראה כך, הוא סגור מהצד בו התחלנו. יש כאן פתח להכניס שקיות ניילון, ועכשיו צריך לסגור את הפתח השני, ולסרוג שרשרת עיניים בשביל לתפוס אותה על הרצועה של הכלב. אז אני אראה לכם עכשיו איך סוגרים. לאורך הצד אני פשוט סורגת עין שטוחה דרך כל העובי של שתי החתיכות. אני נכנסת מתחת לקשת אחת של הראש, לא צריך לעבור דרך אלה שתי הקשתות של הראש. אני עוברת דרך זאת שקרובה אליי החיצונית, ואני עוברת דרך החיצונית של הקשת של הראש שעומד ממול, לא דרך כל הראש כדי שלא יהיה שמן מדי, מושכת חוט ומסיימת עין שטוחה. אני עוברת לראש הבא, תופסת אותו, נכנסת עם המסרגה מתחת לקשת שקרובה אליי, תופסת את הראש בצד השני ונכנסת מתחת לקשת שרחוקה ממני. ככה זה פשוט לוקח את התפר ומקפל אותו כלפי פנימה.
ומסיימת עין שטוחה. וככה למעשה סוגרים את הקצה של הנרתיק. בסוף אני סורגת עין שרשרת אני חותכת את הקצה של השקית של החוט מושכת החוצה אתם יכולים פשוט לדחוף את השרית פנימה בצורה כזו להכניס את המסרגה בפנים ופשוט ללפף את החוט ולמשוך אותו פנימה אין צורך להסתיר אותו בין התפרים את הקצוות פה מהקשירות אפשר להוריד רק אל תחתכו בטעות את הקשר שתופס את שתי השקיות יחד וכך נראה הנרתיק יש פה מקום לשתי שקיות פחות או יותר שקיות סופר גדולות אם אתם כמובן רוצים נרתיק גדול יותר פשוט תתחילו עם שרשרת עיניים ארוכה יותר אבל אל תשתוללו יותר מדי כי זה יפריע לכם בטיול ביד לסרוג את השרשרת עיניים זה מאוד פשוט אני מעלה שוב בלולאה פשוטה ראשונית את הניילון על המסרגה אני בוחרת פה אז בסריגה הזאת יצא לי קצת ימינה, אז אני אנצל את הטעות לטובתי, ופשוט מכאן אני אוציא שרשרת, וכשאני אסגור אותה, אני אסגור אותה מסביב לרצועה. אני מלפפת, מחברת בעין שטוחה. תמתחו ברחמנות שלא יקרה לכם. עכשיו אני פשוט סורגת 2 או 3 עיני שרשרת, לא צריך יותר. תשחררו את המסרגה מהעבודה. תיקחו את הכדור שנשאר לכם ותעבירו אותו דרך הרצועה שבו אתם, שאותה אתם מוחזים ביד, בצורה כזו. תחזירו את המחט לעבודה, את המסרגה לעבודה, סליחה. כל זה היה בשביל ללפף בצורה כזו, לקשור בצורה קבועה את הנרתיק לרצועה שאנחנו מחזיקים ביד. אני מחברת את הקצה של עין השרשרת לגוף הנרתיק שוב. לאותו המקום שבו התחלתי את עין השרשרת, עוד עין שרשרת אחת לחיזוק. וזה תפוס. גם את השארית הזאת אפשר לדחוף פנימה לתוך הנרתיק. כל מה שנשאר לעשות זה להכניס לתוך הנרתיק שקיות. ולצאת לטיול עם הכלב ולשמור על הניקיון. סריגה מהנה.